לי. לא יודע. מעניין. מה, מרימים אותו? אני ארים אותו לפח. מת? מה? מת? אתה רוצה אתה להרים אותו? כן. לא, לא עם היד. מה, זה מקבל רצח המעין שלך? בוא. עבודת רצח. בוא, יאללה. יש לו עיניים. יש לו עיניים. יש לו רגליים, יש לו הכל. ואיפה להרים אותו? למה? תרים אותו, שים אותו בסקית של המתנה. בסדר? וואי, איזה מגיע. הנה, זה הנמלים. יופי. כל הכבוד. עכשיו תוציא את הסקית ואת היה הזה. כן, הכל. שים גם. Okay, wow.